רזיום. אני רוצה להגיד תודה לאלעד, ארז וליאת ולגל שמצאו את הטעות. אני אתקן את הנקודה. הבעיה בפתרון שהצגתי קודם, אתמול, הייתי קצת נהרתי לפני השיעור ולכן גם לא בדקתי וגם קיצרתי קצת שלבים, ואז הייתה לי טעות, היא שהלינר פרוגרמינג הוא לא בשני משתנים אלא בשלושה משתנים, אני תכף אסביר את זה יותר, ולכן כשמסתכלים על שלושה משתנים צריך למצוא את הנקודת קיצון המתאימה, ולכן הפתרון הוא שליש ולא מה שרשמתי. קודקודים, פשוט נוספים לנו קודקודים וזה תכף יהיה יותר ברור. אז בואו נרשום שוב פעם את התרגיל ואיך פותרים אותו. אוקיי, אז תרגיל 4.1 סעיף ד'. אז הבעיה היא מינימום על הפונקציה שנקראת מקסימום של x1 x2, זה על המינימום זה על x1 ועל x2, תחת האילוצים של 2x1 ועוד x2 גדול שווה מ-1, x1 ועוד 3x2 גדול שווה מ-1, x1 ו-x2 גדולים שווה מ-0. ומה שאני אמרתי בסרט הקודם, אמרתי אפשר להעביר את זה ללינר פרוגרמינג, ובלינר פרוגרמינג ידוע שנקודות קיצון הם הפתרון האופטימלי, ולכן נבדוק את כל הנקודות האופטימליות, את כל נקודות הקיצון. אז בואו נעשה את זה קצת יותר לאט. אז בואו נעביר את זה ללינר פרוגרמינג. אז אני אומר, הבעיה הזו שקולה לבעיה הבאה, מינימום על x3 תחת האילוץ ש-x1 ועוד 0x2, נמחוק את זה, רק רוצה לשמור פה מקום, פחות x, בואו נגיד ככה, זה צריך להיות קטן שווה מ-x3, אני אעביר את x3 לצד השני, אז זה יהיה קטן שווה מ-0, ופה זה יהיה מינוס x3. שאני רוצה לרשום את זה בצורה של טבלה. פה זה x2 רווח, x3 זה פה מינוס x3, קטן שווה מ-0. באותו אופן יהיה לנו עוד אילוץ x2 מינוס x3 קטן שווה מ-0, ועכשיו יש לנו עוד את שני האילוצים האלה, 2x1 ועוד x2 קטן שווה, גדול שווה מ-1, ו-x1 ועוד 3x2 גדול שווה מ-1, ו-x1, x2 גדולים שווה מ-0. שני האילוצים האלה הם שקולים לאילוץ שמקס של x1 פסיק x2 שווה x3 קטן שווה. כיוון שאנחנו רוצים למצוא את מינימום על x3, אז זה שווה ממש. שני אלה ביחד, הם שקולים לזה. זה דבר שראינו בקורס די הרבה פעמים. אוקיי, בסדר. טוב, אוקיי. אז עכשיו מה שאמרתי הוא נכון. עכשיו בעצם יש לנו פה תכנות לינארי, אנחנו יודעים שהאופטימיזציה מתקבלת על ידי האילוצים, על ידי קודקודים. בואו נעשה קצת חשבון, כמה משוואות יש לנו? יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6. ב-6 אנחנו צריכים לבחור עכשיו 3, זה שווה ל-6 כפול 5, כפול 4 חלקי 3 עצרת.
שזה שווה לזה, יש לנו 20 נקודות. זה קצת יותר ממה שהיה צריך לעשות. אז בואו נראה מה קורה. אז בואו ננסה להבין איזה נקודות הן יכולות להיות נקודות קיצור. אז בעצם את הנקודות, את האילוצים, ללא אחד משני המשוואות האלה כבר בדקתי. כן? אם הן לא משוואות, אז אנחנו צריכים לקחת את זה, ואת אחד מאלה, ואז המקסימום יהיה 1. אוקיי, בואו ננסה לנתח את זה. אז עכשיו אני צריך לבחור 3 משוואות. אחת, משוואה 1, 2, 3, 4, ופה יש לנו 5 ו-6. אני טוען שאם אני בוחר או את 5 או את 6, אז הפתרון יהיה לא כל כך טוב. נניח אם אני אבחר את x1 שווה 0, אז x3 יהיה 0. לא, x3 לא חייב פה. אז אם בחרתי את x1 להיות 0, אז x2 חייב להיות שווה 1. x1 שווה 0 גורר ש-x2 שווה 1, זה גורר שהמקסימום שלנו, שהמינימום שלנו הוא 1, וזה לא פתרון טוב. באותה אופן, x2 שווה 0, וגורר ש-x1 שווה חצי, וראינו שאפשר למצוא פתרון יותר טוב. אז אנחנו לא נשתמש בשתי האילוצים האלה. לכן ירדנו למצב שיש לנו 4 משוואות, ומתוכם אנחנו צריכים לבחור 3. זה אומר שיש לנו רק עוד 4 נקודות שאנחנו צריכים לבחור. אוקיי, אז בואו נראה איזה עוד משוואות אנחנו צריכים לבחור. אז עכשיו אני ננסה לבחור, בעצם אני צריך לבחור איזה משוואה לא תיבחר. אז בואו נתחיל, אני יכול פשוט לבחור את המשוואה. אז יהיה לנו פי 1, פי 2, פי 3, פי 4. פי 1, פי 2, פי 3, פי 4. אולי נכתוב פי מינוס 1, פי מינוס 2, פי מינוס 3 ופי מינוס 4. פי מינוס 1 אומר שאני לא לוקח את המשוואה הראשונה. פי מינוס 2 אומר שאני לא לוקח את המשוואה השנייה, וכך הלאה וכך הלאה. אז בואו נחשב את פי 1, מינוס 1. פי מינוס 1, אני לא לוקח את המשוואה הראשונה, אז אני לוקח את המשוואה השנייה. x2 פחות x3 שווה 0. משוואה, זה גורר ש-x2 שווה ל-x3. לוקח את המשוואה השלישית והרביעית, ומהשלישית והרביעית אני אקבל x1 ועוד 2x2 שווה 1. x1 ועוד 3 x2 שווה 1. הפתרון של הדבר הזה אומר ש x1 שווה 0.4 ו-x2 שווה 0.2. נכון, בואו נראה. 2 כפול 0.4 זה 0.8 כפול ועוד 0.2 זה 1. 0.2 כפול 0.4 ועוד 0.6 שווה 1. אוקיי. זה ראינו נותן פתרון שפי כוכב פי שווה 0.4, וזה באמת לא הפתרון האופטימלי. אוקיי, בואו נראה. באותו אופן אני חושב שאם לא ניקח את המשוואה השנייה, נקבל את אותו דבר, כי בסך הכל זה אומר לנו שפי 1 שווה כי המשוואות לא משתנות. אז כל מה שנשאר לנו להגיד שאנחנו לוקחים את פי 1 שווה לפי 3 ששווה לפי 2, זה
זה נובע ממשוואות 1 פלוס 2. ועכשיו אם אני אקח את משוואה 3, אם אני אקח אז p מינוס 3 אומר שאני מוסיף לעוד את המשוואה x3, x1 ועוד x1 ועוד 3x2 שווה 1. זה גורר ש-x1 ועוד 3x1 שווה 1, זה אומר ש-x1 שווה, סליחה, זה אומר ש-x1 שווה ל-0.25, אבל הנקודה הזו היא לא חוקית. למה? כי אם נסתכל על המשוואה השלישית, זה אומר ששני x1 ועוד x2 גדול שווה מ-1, וזה סתירה. לא נכון. ולכן הפתרון האופטימלי זה מינוס 4, זה הקודקוד היחידי שעוד נשאר לנו, אז הפתרון של הנקודה הזו זה x1 שווה ל-x2 שווה ל-x3, והמשוואה שיש לי זה 2x1 ועוד x2 שווה ל-1, זה אומר ש-x1 שווה לשליש. וזה יוצא הפתרון. זה פי כוכב. פי כוכב שווה גם לשליש. בקיצור, אני רוצה רק להסביר, בעצם מה שיצא זה שאנחנו חייבים להשתמש בשתי המשוואות האלה. משתי המשוואות האלה קיבלנו את המשוואה ש-x1 שווה ל-x2, כמו בפתרון שהסבירו, רק כאן אתם רואים למה אנחנו מקבלים את הפתרון הזה. ואז הסתכלנו על כל הנקודות קיצון, ומשם הפתרון יצא. אני רק רוצה עוד להראות מתמטיקה. אז הכנתי קובץ מתמטיקה, ופה אפשר לראות את האילוצים ופונקציית המטרה, ואפשר לראות שהפתרון האופטימלי הוא אכן בשליש. אנחנו רואים שפה אין חיתוך, וכאן יש חיתוך, הוא הפתרון האופטימלי. וכאן אפשר לראות את הפוליטופ עם האילוצים בשלושה ממדים. טוב, תודה רבה וסליחה ובהצלחה במבחן.